שלום לכולכם. שמענו עליך רבות והיינו רוצים שתספר לנו מה אתה בעצמך. אתה דו-ספרתי או חד-ספרתי? אני לא דו-ספרתי ולא חד-ספרתי. אני תלת-ספרתי. באיזו שכונה אתה גר? בשכונת המספרים כמובן. מי הם שכניך? שכנתי הטובה היא אלוהי הגברת 99. גם עם 101 אני ביחסים טובים. בקומה מעליי 90. את תוכל לתאר לנו איך אתה נראה? יש לי שתי עיניים עגולות ואף ארוך. מהם תכונותיך המיוחדות? על השלט דתי כתוב ברוך בורכם, כלומר 10 כפול 10. מה מעשיך היום בבית ספר נר עציון? שמעתי שלכבודי נערכת חגיגה לציון 100 ללימודים. ולכבודך התלמידים הכינו מתנות והן נמצאות כאן בתערוכה במסדרון. התלמידים עוברים בין תחנות ההפעלה ולומדים עליך. חוקרים מי אתה, משחקים משחקים הקשורים ל100 וגם מכינים כתרים ומשקפיים. אני מאוד שמח לראות את התלמידים בבית ספר נר עציון. תלמידים חכמים, סקרנים. מור מרים סיפרה לי שהתלמידים אוהבים ללמוד חשבון. אך בשלב זה אפשר לי עליי את הרעיון. אני ממהר לבקר את הילדים. איזה יפה. אנו מודים למר 100 שהתארח בבית הספר ומקווים לראותו בשנה הבאה.